רבותיי הצדיקים והאהובים, הקדוש ברוך הוא ישמח אתכם אחים אהובים. כמה אתם יקרים לי רבותיי, כמו ראשון עיניי, השם ישמח אתכם בלי גבול אמן. שמעתי רבותיי כל מיני שמועות שאנשים קצת בלחץ לאסוף אוכל, לאסוף מזון, לאסוף מים, לאסוף סוכריות, לאסוף מורמולדות. רבותיי הצדיקים, לא צריך לאסוף שום דבר. הקדוש ברוך הוא ייתן שפע גדול, לא יחסר שום דבר בבית של אף אחד. לא יחסר שום דבר בשום סופר, ברוך השם. עם ישראל, עם של ברכה, עם של שפע. לא יחסר שום דבר, רבותיי. לא להיבהל, לקנות כל יום אוכל לאותו יום בשמחה רבה. אפשר לקנות למחר, אפשר כל השבוע, אבל לא מפניקה. ברוך השם, תמיד יהיה שפע גדול, רבותיי הצדיקים. תהיו הכי רגועים. דבר שני, רבותיי הצדיקים, שהוא הדבר הראשון. החיילים הצדיקים של עם ישראל. אנחנו כולנו, כל עם ישראל, מוכירים להם את כל הטובה שבכל כדור הארץ. האנשים האלה, קודם כל אנחנו מברכים אותם מכל הלב. יחזרו לשלום, לא יפול משערת ראשם ארצה. תדעו לכם רבותי הצדיקים, החיילים הצדיקים האלה, אצל הקדוש ברוך הוא, הם גדולי העולם. נכנסים למקום שהם לא מסתכלים מה יקרה. הם לא מסתכלים מה יהיה, הם מסתכלים רק על דבר אחד. להגן עלינו, על העם היושב בציון, על התושבים, על האזרחים, על הזקנים, על הילדים, על הנשים, על האנשים. להגן על הציבור, על עם ישראל. אנשים האלה גדולי עולם. רבותיי, כשאברהם אבינו נכנס לכבשן האש, הוא לא ידע שהוא יצא משם. והשם לקח את זה בתור דבר הכי גדול בעולם. למה? כי הוא ידע, הוא לא ידע שהוא יצא משם, הוא יצא משם לשלום. כשאברהם עקד את יצחק בנו, הוא לא ידע שהשם יאמר לו, תוריד אותו במזבח, אל תשחט אותו. כי אם הוא ידע מראש שהשם יגידו, אל תשחט אותו. אז זה לא ניסיון. אותם החיילים הצדיקים, כולם יחזרו לשלום. אבל עצם העובדה שהם הולכים לשם במסירות נפש, כדי להגן על עם ישראל, המעלה שלהם גדולה אצל השם יתברך ברמה כזו, שפשוט אי אפשר לתאר. ולא יקרה יותר לעולם. אבל אותם החיילים שכבר נהרגו על קידוש השם, איפה הם נמצאים רבותיי בשמיים? במדרגה הכי גבוהה. איפה נמצא התנא הקדוש רבי עקיבא וחבריו? כמו שאמרו בגמרא הקדושה, ושמעתי שהיו אומרים הרוגי מלכות, אין כל בריאה יכולה לעמוד במחיצתן. יותר גבוה מבבא סאלי, יותר מהרב עובדיה, יותר מאצל אבא הרב יוהם, יותר. למה אלה נקראים הרוגי מלכות? גבוהים בצורה שאי אפשר לתאר, אין כל בריאה יכולה לעמוד במחיצתן. הקדוש ברוך הוא יגן על כל החיילים האהובים שלנו, כולם, מדעש הרשעים האלה. אלה חמאס, זה לא חמאס, זה דעש. כל עזה הרשעים האלה זה דעש. אנשים רשעים, מרושעים. הורגים ילדים, הורגים נשים, מתעללים בנשים, מתעללים בילדים, בזקנים, בחסרי ישע, מציקים לבנים של השם יתברך, הורגים, ניסו להרוג בבנים של השם. הקדוש ברוך הוא ימחק אותם ויקח את כל הכלבים הללו גהיני גהינום, ולא ישיר בהם אפילו אחד, אין בהם אחד טוב, כולם רשעים. ימחק אותם השם מהעולם הזה ומהעולם הבא, והיו דיראון לכל בשר, בעמקי העמקים של ההשפטות, הרשעים המרושעים הללו. היה מחבל אחד רשע, שכבר מת, היה אחד סיפר לי, רצה לבעוט בו, אחרי שמת, אמר לי, לא בעטתי בו, לא רציתי לטמא את הנעל שלי, ככה אמר לי. רשעים מרושעים, הקדוש ברוך הוא יגן על כל עם ישראל. ישמח את כל עם ישראל, וכמו הצער שעברו עם ישראל, יהפוך את השם כל זה לשמחה, כמו שהפסוק אומר, והפכתי אבלם לששון, וניחמתים, ושמחתי מיגונם, והשם ידבר יגדל מעלתכם. כולם, כל עם ישראל, באהבה וברוב חיבה, אמן כן יהי רצון.